נשבע שהוא הכי בעוד בארץ. בוא ניחת משהו בצ'יל. בואי נראי. למה? מה הבעיה בוואי נראי? בואו ננסה. בוא ניחת פה באנדרגראונד לדעתי, אחי. בוא ניחת באדמה. כאילו ב... אתה מבין מה אני אומר? תסתכל סימטי. בתת קרקעי שם, בעזה. בואו ננסה, אני יודע. כן, אחי, אכפת לי. רגע, מה? נחתתי איתך אחד מאחוריך, סנופי. שתיים? תראה, אם אתה רואה באיזה מרחק, הבאתי אותו, אחי. מה זה הלוט הזה, איכס? מה זה יש פה? מישהו פה היה? יש פה מישהו? מעליי, אני שומע צעדים על ברזנים. יש פה שתיים, רוצים להביא אותם? ליד הבית שלי. הם עושים צל בפנים, צל בפנים? אה, הם לא עושים. באתי, זרקתי שתי קליימורים. שתי סימפקס. לא, מה אני חושב, אין לי כדורים כבר. גם דפקו בי פה. חדש, עזוב. הם שם עלי עכשיו. אמור להיות לא עולות כל רגע, לא? 30 שניות. אני בא. אין פה כלום, אה? אז בוא נזיים לי פה, בוא. וואי, גם מורטר. לא. תצא משם, אחי, יש מורטר. או, בק, סאביר. עלו עליי, אני בא, נזיים לי פה, אחי. עזוב, סאביר, חדש. אין לי פלייט. זרקתי, סנופקין, תרים. לא טוב ביחד לקחת כולם.
בוא נחזור לבני זרונות האלה, לא? איפה הם שם? אנשים, אחרי החומה. בק שלי, בק שלי, בק שלי, בק שלי. איזה אכבר הוא אחי. אני בפליט? מוסקיטו. וויץ' גבוה, וויץ'. היה, פתחתי פה מינישן, פתחתי מינישן. סמוקים, לסמוקים, אם יש לכם סמוקים. אני עם סטימים. אני איתך, אני איתך. מה זה בא אליי, אנחנו זוכפים את זה או לא? קפץ לדעתי. דאון פה, דאון פה. איך אני מגיע אליו? אה, שמאל, שמאל, ספיר. באופן, באופן. בדאון, בדאון. אין לי פלייט אחי. וואו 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 וואו, זה מה שעליו שם במגדלור שם. ברור ברור, מה חשבת? בוא נזיין לי פה, בוא נעזור לאיפה שהיינו. עזוב, עזוב אותם, אחי, אין לי כוח לדחוף אותם, עזוב, עזוב. כן, כן, כן. פלנקי, פלנקי, פלנקי. עוד אחד אצלי. יש פה עוד דאון. הוא עושה סלף, הוא עושה סלף. דאון פה אצלי. רגע רגע רגע, הנה חברים שלו על הבית, חברים שלו על הבית בבק שלנו. כן כן, איפה שהיינו מקודם, איפה שהתחרבנו. קח מינישן. התפצלתי רגע לבאונטי. יש פה בייס סטיישן, יש פה בייס סטיישן ליד.
שמת להם פרסיז'ן? קח, קח. יש לי סלפ, תביאו סלפים, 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 סלפים. אחי, יש לי דאון שם. אין אנשים צעדים. עוד יש לי דרון שם! טוב עוד פה בימין, בוא נפרס סתם באורטציה, באורטציה, ספור לו פה, בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי. בסדר, בסדר. אה, צעדים! תן לו נקוד, תן לו, תן לו להתרגל. ספיר בן ירד אליו, ספיר בן ירד אליו. קח פה בייס סיישן, קח פה בייס סיישן. עלה למעלה אי סי. שתיים. לך הביתה יבוט. חזרה למעיין, חזרה למעיין. קח, תהיה לי UV. יש פי, יש פי! One is three. What the hell is the self? What the hell is the self? No, it's not the pilot. Then fucking go, baby. That's what I'm talking about.